לקחת את הערכים של כי תראה ארום וכסיתו ועניים מרודים תביא בית ומבשרך אל תתעלם כל אלה ערכים יהודיים נכון. ואנחנו נמקד את המאבק שלנו על זהותה היהודית של המדינה באותם ערכים אנחנו נוכל לייצר קונצנזוס כמובן שבמשך הדורות בחרו לקרוא לערכים כאלה סוציאליים זה לא, לא שזה פסול ולאחרים קפיטליסטיים אבל אם בסוף אנחנו נצליח לייצר באמת מאבק על זהותה היהודית של המדינה, ביכולת שלנו יחד להסתכל על החלשים ביותר בחברה, על כאלה שאין להם סיכוי בכלל לחלום, שלא נדבר על להגשים חלומות, נוכל לייצר כאן קונצנזוס רחב ומשמעותי, ואני חושב שזו הזדמנות לייצר כאן, אדוני היושב-ראש, שיח מרפא. דווקא לקחת את הסוגיה הזו שהיא שנויה במחלוקת. ולמרות שהיא שנויה במחלוקת, אני באופן אישי ראיתי ערך עצום לקיים גם שיחות אישיות, גם עם חברי אופוזיציה וחברות אופוזיציה שכן, באופן לגיטימי, תקפו את התנהלות הממשלה, וזו זכותם והם צריכים לעשות את זה, כי כך מתנהל משטר דמוקרטי. ועדיין, אני אומר קודם כל, לפני שאני אתייחס שאלה-שאלה, שאני שם את הראש בלילה על הכרית אחרי אמות המידה הללו, שעברו כמובן את חוות דעתה של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה עורכת הדין וטל סמפולינסקי, אחרי דיונים רבים מאוד, שבחלקם גם השתתפתי, אני ישן טוב בלילה, שאנחנו באמת עושים, גם אם לא את הדבר המושלם ביותר, אבל אנחנו מזיזים את ההגה לכיוון נכון, שנותן מענה.